שהצמח צדק, האדמו"ר השלישי של חב"ד, חיבר כמה וכמה ניגונים. וגם הלימוד שלו, כשהיה לומד, לא היה לומד רק לומד, אלא היה לומד במנגינה מסוימת. לימודו היה בקול וניגון. ולפעמים היה מפסיק באמצע לימודו, או כתיבתו של חסידות, או שאלה ותשובה בנגלה, הוא מנגן על איזה ניגון. זאת אומרת, הניגון היה מביא אותו לרמה מסוימת של הבנה, של דברים. אומר, והרבי ממשיך, שאדמו"ר המהר"ש סיפר, אשר מכל ניגון, בכל מנגינה שהאדמו"ר צמח צדק היה מנגן, היה יודע הבן שלו, האדמו"ר המהר"ש, איזה עניין הוא עוסק, אם הוא עוסק בתורת הנגלה, בתורת הנסתר. הרבי כותב את זה כלהבין שניגון זה שפה של הנשמה, שהיא גם כן בעצם יש לה משמעות רצינית, לא סתם שרים ומנגנים, אלא זה מבטא משהו. בספר המצוות, אז אנחנו היום לומדים את המצווה שהקדוש ברוך הוא הזהיר אותנו מלהעניש את החוטאים ולהוציא לפועל את הדין, להוצאה לפועל בשבת. וזה מה שכתוב בתורה, לא תברו אש, בכוונה בכך, לא תשרוף, יש אחד מהמיתות בדין זה שריפה, אז מי שנתחייב בשריפה, והוא הדין בשאר המיתות. ובמחילתא כתוב לא תברו אש, שריפה בכלל הייתה, של כל ישראל מלאכה. ופה התורה כותב אותה, לא תברו אש, בכל מוצאות לכם ביום שבת, כנפרד כזה. ויצאת ללמד, מה ללמד? שיש שריפה מיוחדת שהיא אחת ממיתות בדין, ואינה דוחה את השבת. אז כמו ש... איסור, כמו הנישה זו לא בדוחה את השבת, אף כל שאר מיתות לא ידחו את השבת. וכבר אמרו חז"ל במסכת שבת, העברה ללאו יצא. ולא נתקיים הלימוד להלכה, אלא מטעם אחר בפרשה, לחלק יצא. אם הייתה, לחלק יצא, והוא שיהיה חייב על כל מלאכה מלאכה בפני עצמו. אחד, יש לה מתת מלאכות שבת, אז אם אחד עשה חס ושלום יותר ממלאכה אחת, אז זה כאילו שעושה כמה עבירות, זה לא שעושה עבירה אחת. כמו שנתברר במקומו, בגמרא, במסכת, בתלמוד ירושלמי, במסכת סנהדרין, בכל מושבותיכם, מכאן לבתי דין שלא יהיו דנים בשבת. אז זה המצווה שלומדים היום בספר המצוות. בתפילה אנחנו, אחרי שקצת הסברנו את נטילת ידיים, אז אחרי זה אנחנו אומרים אשר יצר. אז אנחנו אומרים אשר יצר את האדם בחוכמה. מה ברור שהקדוש ברוך הוא יצר את האדם בחוכמה? לפני הכל, יש דבר מעניין שכתוב בחסידות, שאם אנחנו סופרים את המילים שיש באשר יצר, יש 45 מילים, וזה כגימטריה לאדם. אבל בחסידות גם מוסבר מה זה אשר יצר את האדם בחוכמה. בחוכמה זה גם, חוכמה זה כוח מה. בחסידות מוסבר הרבה מאוד שהרעיון חוכמה זה לא היגיון, לא שכל. חוכמה זה אקסיומה, זה דווקא לא שכל, זה מעל השכל. והקדוש ברוך הוא כשהוא יצר את האדם, שיהיה לו את האפשרות, מה המיוחד של האדם? יצר את כל הבריאה. אבל באדם יש גם כן נקודה מסוימת שהוא בעל בחירה, שיש לו אפשרות להתבטל מעצמו לקדוש ברוך הוא. את זה הכוונה שהקדוש ברוך הוא יצר את האדם. לכן זה דווקא אדם, לא יצר את הגבר, לא יצר את האיש, לא יצר את שאר הדברים. כי אשר יצר את האדם, הכוונה היא את האדם שיש בו את היכולת הזו להתבטא לקדוש ברוך הוא.
נקווה שאנחנו נצליח להגיע לדרגה הזו של אדם שמתבטלת לקדוש ברוך הוא, ואז נגיע לכל הדברים הכי הטובים. שיהיה לנו יום טוב.